המערב בעצם לאסלאם, שזה בעצם שורש הבעיה בתפיסה שלנו. אבל בואו נראה פסוק בקוראן שדי מתמצת לנו מה הכלים לניצחון. הפסוק אומר מהפרק השלישי בקוראן, פסוק 120, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَيَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. כלומר, אם יהיה לכם סבר, אורך רוח, ונסביר את זה, ויראת שמיים, סבר ותקווה, אז האויבים לא יוכלו לפגוע בכם ולו במעט. כלומר, מה הנשק לניצחון? סבר, אורך רוח, בין המערב בעצם לאסלאם. שזה כפי שהאסלאם מטיב להסביר, סבר זה אורך רוח, הכוונה, הסתקבל אל-מאסר אל-רחב, לקבל את הטרגדיה בסבר פנים יפות. יש לי אכתיבר מן אללה, אני עובד בניסיון. כלומר, סבר, ככה מגדיר האסלאם, זה הנשק של המאמין. כל מה שקורה לך, אתה מבין שזה ניסיון, ומי יעזור לך לעבור אותו? אללה. אז אתה יש תווקול. זה הפסוק, אללה מע הסבירין, איזה סברו. מזבוט. כלומר, התבוסה, מתי היא תבוסה? שלא סמח אללה מבחינתו, שהוא אומר חס וחלילה שאני הובס באמונה שלי. ברוח, וואו. ברוח, בתווקול שלי, בכמה אני בוטח באללה. כלומר, כל עוד אני מבין שזו הדרך, אז בסדר, הייתה לי תקלה בדרך, הייתה לי מעידה, אני ממשיך. כי זה עוד איזשהו הבדל, שצריך להבין משהו, בעצם כשהמערב יוצא למלחמה, לפחות ב100 השנים האחרונות, זה על עניינים פוליטיים, מדיניים, לא אמוניים. האסלאם יוצא למלחמה, חמאס, חיזבאללה, בוא נגיד אצלנו בשכונה, זה על רקע אמוני. כלומר, הוא רואה בזה תהליך של גאולה. זה לא משהו, בסדר, אז אנחנו מתפארים, הרגנו להם ככה וככה, חיזבאללה כל פעם, מספר השהידים כל יום שהיה, זה לא מזיז, או למה? تبقى عايز تاخد تلك الدقائق وتضع في عين هؤلاء الذين يتحدثون عن الهزيمة والأثمان الباهظة، مجرمين والخونة وأتباعهم اللي امتلأت بهم السماء العربية.